בשבילי המורים החדשים הם קודם כל מחנכים במהותם. אכפתיים, קשובים, מכבדים. על היסוד הזה חשוב שיהיו יצירתיים, מגוונים ומקצועיים. מורה צריך למצוא את הדרך לעניין ולאתגר את התלמידים שלו, כי רק ככה לומדים. אצלנו במכללה האקדמית בית ברל, ואני מדברת בכובע של פיתוח הסגל, אנחנו מכוונים להוראה לפרט. יש לנו הבנה עמוקה שאוכלוסיית הסטודנטים היא לא אחידה. ללומדים שונים יש דרכי לימוד שונות. לכן, גם המרצים שלנו עוברים השתלמויות של למידה ניידת. הלמידה הניידת המבוססת על שימוש בטאבלטים וטלפונים חכמים, מאפשרת לתלמיד למידת חקר, תיעוד של תהליכי למידה ורפלקציה, למידה שיתופית ובנייה ושיתוף של תוצרים עם עמיתים. אלו הסטודנטים שלנו שעתידים להיות המורים החדשים. חינוך טוב מתחיל בדוגמה אישית שהיא מקצועית, פדגוגית ואנושית.